מוזיקה, פוליטיקה ומה שביניהם. שעה עם ישי מנוחין על מוזיקה, פוליטיקה ומה שביניהם. ביום שבת האחרון התארחתי בפסטיבל השוק, כנס קיבוץ עין השופט לתרבות, ולכבודו של השוק נפתח את התוכנית תיאור חוויותינו מהאירוע עם שירו של מתי שמואלוף. בורא פרידות ואבות מוקדש לאהובתי לשעבר, ותבינו למה. חברות כנסת, גנרלים ואנשי עסקים מלוכלכים, התקציבים המלחמות הם תחרויות נאות במעגלים. יום אחד אתם למעלה, יום אחד אתם למטה. אנחנו שהפסדנו לשמנת, ללובן ולבררה, נצבע כל בוקר את קירות כלא שטה. אדמות הצנזורות והטיפשות יחזרו לבעליהן ונשכח מן הטעות, אבל אתם תחזרו לעבוד כפועלי בניין לא גאה, ואנחנו מן הכיבודים המלוכים נהנה. זה יחב לעלות, לרדת ולעלות, יהיה קשה להוליד ולראות את התפוצצות החוקרים והאקדמיות הנוצות. עיר האלוהים תעלה לכותרות הכואבות את סדום והמורה, אולמרט, שטייניץ, ליברמן, שטייניץ, אולמרט, ליברמן, בשר המדבר, בריבת תאנים, ישיר במקלה, לא כל כך גרועה. ועכשיו זה הפזמון, אבל אין כאן מספיק צמחים, חיות וקטשופ בשביל לשרוד, אז נביא פחות ילדים בכפר, בקיבוץ, ישמיעו פחות את אי בירוד, אבל אין פה מספיק צמחים, חיות וקטשופ, הרבה קטשופ בכדי לשרוד, אז נביא פחות ילדים, ישמיעו פחות את אי בירוד. אמרו לי לפחד מחול, באמת, אמרו לי לפחד מחול, למרות שאני נוסע לקהיר אחרי פסח, ללא בית נשארתי, לא נלחמתי על הלחם, על המים רעבתי, ניגנתי התראות, פיגועי הסתעפויות, התראתי על התאהבויות והתחסמויות שלי ושלך, שבאקראיות כוכבים לחשו, יתושים בנו, לא בחשו. אני לא ידעתי שעד במשטרת הפרידה, שגם אותי גייסה במחסור, הפכתי לשיר אבטלה. עם אלה ביד אחת, הרום עם מדי הפגנה, באלה ביד השנייה, בעד משבורים וחולשה, פיינקר שיר, נשמה, שעה, שעה, שעה. את אקדמית מיואשת, בכל זמיר שחוק, אני ואחר כך את התפוצצנו בחיבוק, בלי חיבוק, ועכשיו רחוק מבית כנסת, שגם אני לא נכנס, אם את לא נכנסת, יודע שלא במזכרות תפילה, את תגיעי בחזרה, ובינתיים את מתאדה, מתפלה ונזרקת שוב בחזרה, ואני אחזור לפזמון שלא עוזב אותי מההתחלה. אין פה מספיק צמחים, חיות וקטשופ בכדי לשרוד, אז נביא פחות ילדים, ישמיעו פחות את אי בירוד. אבל אין פה מספיק צמחים, חיות וקטשופ בכדי לשרוד, אז נביא פחות ילדים, ישמיעו פחות את אי בירוד. אבל אין פה מספיק צמחים, חיות וקטשופ בכדי לשרוד, אז נביא פחות ילדים, ישמיעו פחות את הביטלס ואת אי בירוד. תודה רבה לכם.